באתר מדרג מדורגים עורכי דין מקרקעין ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי נעמה, אני עורכת דין מעל 30 שנה בתחום המקרקעין, והיום אני רוצה לדבר מה התפקיד של עורך דין כאשר אתם רוצים לקנות דירה. כאשר אתם רוצים לקנות דירה שזאת עסקה מאוד חשובה, העורך הדין צריך לעשות הרבה מאוד בדיקות מקדימות כדי שאתם לא תצטערו שאכן רכשתם את הדירה שאתם בחרתם. אני קצת אפרט לכם על הבדיקות כדי שתבינו את החשיבות העצומה שיש לעורך דין בבדיקה המקדמית לפני שאתם חותמים חוזה. להלן מספר בדיקות שהעורך דין צריך לעשות. בדיקה ראשונה, הוא צריך להוציא את הדיסק גם מהטאבו וגם מהרשות לתכנון ובנייה, כדי לבדוק שאין בכלל חריגות בנייה. יש חריגות בנייה שאי אפשר אחר כך לתקן אותן, ואתם קניתם דירה עם חריגת בנייה. נקודה שנייה שצריך לבדוק אותה, זה העניין מי מוכר לכם את הדירה. הרבה פעמים, זה שמציג את עצמו כדי שהוא הבעלים של הדירה ומוכר את הדירה, הוא לא באמת המוכר של הדירה. או לפעמים, דוגמה נוספת, יש זוג שמתגרש, הבעל רוצה למכור את הדירה, האישה לא רוצה למכור את הדירה, ואז כשבאים להעביר את הדירה בטאבו, מסתבר שהאישה לא רוצה לחתום, ואתם נגררתם שלא ברצונכם לוויכוח מר ונמהר בין בני הזוג, כאשר אתם לא רוצים להיות בכלל בסיטואציה הזאת. לפעמים כשאתם באים לראות את הדירה, המוכר מציג לכם חנייה, והוא אומר, זאת החנייה, כאן אני מחנה. יכול להיות שהוא מחנה בה, אבל הרבה פעמים קורה שהחנייה הזאת היא לא חנייה שרשומה בטאבו, ואתם רוכשים דירה במחשבה שאתם רוכשים דירה עם חנייה, אבל בעצם אתם רוכשים דירה בלי חנייה. אני ממליצה לכל לקוח שאני מייצגת, לקחת חברה שתבדוק לכם גם את הדירה מבחינת ליקויי הבנייה. הרבה פעמים יש ליקויי בנייה שאי אפשר לראות אותם, כמו כל מיני רטיבויות וכולי, שאי אפשר בלי מכשור מדויק לבדוק את זה. לכן חשוב שהעורך דין ייעץ לכם איזה בדיקות לעשות כדי שתדעו אם יש או אין ליקויים. העורך דין צריך לבדוק מה המשכנתה שרשומה על הדירה, מה גובה המשכנתה. לפעמים גובה המשכנתה הוא כל כך גבוה שגם אם תשלמו את כל מחיר הדירה, עדיין המשכנתה תישאר רשומה בטאבו, ואתם קניתם דירה ממושכנת. אלו בדיקות מאוד מאוד חשובות של העורך דין לבצע, כדי שאחר כך אתם לא תנסקו. האם העורך דין צריך להתערב במחיר הדירה? לרוב לא. עורך הדין, כאשר באים לעורך דין, כבר הלקוח אומר לו את מחיר הדירה שהוא קבע עם הצד השני, וגם תנאים נוספים כמו מועד פינוי, תנאי תשלום וכיוצא בזה. אבל כן יש חשיבות לעורך דין בשלב של תנאי התשלום, כי עורך דין צריך לוודא שכל תשלום שמתבצע, הוא מתבצע תמורת פעולה שעל המוכר לעשות. ולכן לגבי המתווה תשלומים והתנאי התשלום, כאן לעורך דין יש תפקיד מאוד חשוב. לגבי מחיר הדירה, כאשר אתם רוצים להתייעץ עם העורך דין, הוא יכול לייעץ לכם איך לבדוק אם אכן מחיר הדירה הוא מחיר טוב. יש אפשרות לבדוק במדלן, יש אפשרות לקחת שמאי אם אתם מאוד מאוד מתלבטים בתחום. בשעה טובה מצאתם את דירת החלומות שאתם רוצים לקנות. מה חשוב שתסכמו עם העורך דין לפני שאתם באים לחתימה על הדירה? אז קודם כל, כמו שאמרנו, העורך דין צריך ללוות אתכם מהרגע הראשון. הוא צריך לעשות את כל הבדיקות המקדימות שהן מאוד מאוד חשובות בקטע הזה של קניית דירה, אחרת אתם יכולים למצוא את עצמכם שלא רכשתם באמת את דירת החלומות שרציתם לקנות. אחר כך העורך דין צריך להיות נוכח בזמן שאתם חותמים על החוזה, כדי שלא יהיה מצב שאתם לא חותמים על המסמכים הבאמת נכונים שאותם סוכמו מראש. העורך דין צריך ללוות אתכם לאחר חתימת החוזה. הוא צריך לדווח על העסקה, הוא צריך לוודא שנרשמה הערת אזהרה לטובתכם, הוא צריך לעזור לכם בכל הנושא של לקיחת המשכנתה וכל המסמכים הנלווים למשכנתה, והכי חשוב, הוא צריך בסוף של העסקה, בסיום של התהליך, לוודא שהדירה
נרשמה על השם שלכם בטאבו. אם הדירה לא נרשמה על השם שלכם בטאבו, אתם שמתם את הכסף שלכם על קרן הצבי. כמה עורך דין צריך לדרוש על עסקת מקרקעין? בקנייה של דירה יד שנייה, נהוג לקחת 0.5% מסכום העסקה. אבל אני חייבת לסייג את זה, כי יש עסקאות יותר מסובכות, יש עסקאות פחות מסובכות, תלוי מאוד במורכבות העסקה, בגובה העסקה, אבל בממוצע הסכום הוא 0.5% משווי התמורה. באתר מדרג מדורגים עורכי דין מקרקעין ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.